יוז חשרן הרפי הורות התשובה לעולם. בסדר, אנחנו בב אחד כוכבית עמוד נ"ג בספר הצהר. התשובה קדמה לעולם ולפיכך היא יסוד העולם. אמרנו, הדבר הכי חשוב שאמרנו בזה זה ששלמות החיים, כיוון שהתשובה קדמה לעולם, אז היא אומרת שלחיים יש מגמה, לחיים יש לאדם יכולת באופן פלאי, יש לאדם, אני אומר בשפתו של הרב, יש לאדם יכולת באופן פלאי להיות אדם מושלם בעולם חסר. יש לאדם יכולת פלאית לאדם שהוא חיבור של חומר ורוח להיות אדם שלם. איך? לנוע על ציר ההשתלמות. אומר המהר"ל, זה שווה שלם, כי אצל האדם אין דבר כזה. באינסוף יש, האינסוף ברוך הוא שלם, הוא שלם כי הוא הכל. אבל מי שחלקי, הוא כאילו נגזר דינו לעולם להישאר בחלקיותו, הוא לעולם לא יהיה, לא יהיה שלם. אומר המהר"ל, לא, זה שיש בעולם מגמה מגמה שהיא מגמה אינסופית, תשובה זו מגמה אינסופית, כל הזמן אפשר להתקדם ולהתקדם ולהתקדם, ואדם נמצא על הציר הזה, אז זה לא משנה אם הוא נמצא מדרגה 6, 7, 8, כל עוד פניו אל ה-10, לא אל ה-10, אל ה-10 פניו מעלה. שלמותם של החיים, עכשיו נקרא את הפסקה כולה, שלמותם של החיים היא דווקא עם המשך התגלותם על פי טבעם העצמי. וכיוון שהטבע מצד עצמו אינו בא על הסתכלות והבחנה, הרי החטא מוכרח הוא מצד זה. ואין אדם צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא יחטא. וביטול עצם טבעיותם של החיים כדי שיהיה אדם בלתי חוטא, זהו עצמו החטא היותר גדול, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. על כן התשובה מתקנת את הקלקול ומחזירה את העולם ואת החיים למקורו, דווקא בגילוי יסוד עצמיותם העליון, עולם החירות, ועל שם כך מכנים את שם השם אלוקים חיים. כן, אז יש פה דבר מאוד, הוא מאוד אמיתי, הוא מאוד קשה לראות אותו, כי אתם ככה, כל פעם שאנחנו אומרים את המשפטים האלה, אתם אומרים, אומר, יגיד מושיקו תכף, אבל זה יביא לאדישות, זה יביא למוכנות לעשות חטאים באופן חופשי. אז צריך קודם כל להבין את הדברים. צריך לדעת שאדם שחי בטבע, יש בו צד שמסוגל להתבונן בטבע ולפענח את הציר הפנימי של ההתקדמות בטבע, ויש לאדם, זה הצד הרוחני שבו, אבל יש לאדם גם את הצד הגשמי שלו, את הצד החומרי שלו, שזה הצד שחי את הטבע, לא את מה שגנוז בתוך, אלא את הטבע הוא חי. והמשמעות של לחיות את הטבע, זה אומר שהטבע במובן מסוים הוא עיוור. שם נופלים לחטא. אתה אומר, תשמע, כולם קמים, כולם הולכים, גם אני אקום, גם אני אלך, חיי, כולם עושים את זה, גם אני אעשה את זה, זה מקובל, זה נהוג, פתאום, זה הטבע. פתאום אתה מוצא את עצמך, אני יודע מה, מתחמן כמו כולם את מס הכנסה. זה כי זה הטבע, מה לעשות, הטבע הישראלי היום, הוא לא בדיוק כזה, חס ושלום, לא נשמיץ פה את כל, אבל... אז מה, אז אומר, אז אנחנו צריכים לדעת שיש מציאות, מכיוון שהאדם הוא חיבור, עכשיו זה לא על הפרט הזה, אלא באופן כללי, מכיוון שהאדם הוא חיבור של חומר ורוח, אז יש לו צד טבעי שמושך אל החטא, שמושך אל הפספוס, שמושך אל השגרה, שמושך אל הירידה. יש לו צד אחר, צד של עלייה, נכון, אבל העובדה שיש את הצד הזה, זה מעמיד את דברי קהלת, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אין דבר כזה, למה? כי הוא נוצר כזה. מי האשמה? זה הקדוש ברוך הוא, אל תתביישו להגיד, הוא יצר אותנו ככה.
מה לעשות? הוא יוצר אותנו ככה. זה לא שהאדם הראשון הוריד את המדרגה? אה? אבל האדם הראשון הוריד את המדרגה, אבל הוריד את המדרגה, ויש לו כבר נתן את האפשרות להוריד את המדרגה. מלאך לא ירד אף פעם מהמדרגה הזאת. אתה נגיד על הכל, גילו. גם על הדברים הרעים הוא מציע, לקדוש ברוך הוא נתן את הכוח לתת. אמרתי שתגידו לי, לא ידעתי מתי זה יגיע. חשבתי אבל שזה לא... ידעתי שזה יגיע מהאגף הזה, רק לא ידעתי מאיפה. זה בדיוק הבא, נכון, זה באמת... זה הקושי באמת של הדבר הזה. אנחנו לא נותנים לו לגיטימציה, אנחנו לא נותנים לגיטימציה לכל דבר בעולם. אבל אנחנו יודעים שיש מי ש... יש מי שנותן, שנותן לנו את הדברים, גם את הטוב וגם את הרע. זה נכון, גם את הטוב וגם את הרע. וכשמגיע לך רע, אתה לא צריך להיכנס לבונקר ולהגיד הכל רע, אלא אתה צריך להפיק מהרע הזה, טוב. אתה מעדיף לעשות את זה דרך הטוב, אבל גם אם יגיע רע, אז תפיק ממנו את הטוב. מה הכוונה כשכתוב... אתה מבין? אדם יכול לבוא ולהגיד, יש... איפה שיש רע, אין הקדוש ברוך הוא שם. ואז מה? אז כל מציאות של רע שתהיה לך, אתה תגיד, אלוקים לא נמצא פה. אבל כולנו שייכים אליו, אבל כולנו נמצאים, מתערבב רע בחיים שלנו, אז הקדוש ברוך הוא ימצא לנו, או כמה מעט הוא יכול למצא לנו פתאום בחיים. זה לא בחירה, זה גם המציאות, גם המציאות. מה, איפה שיש רע, איפה שיש רע, אין אלוקים? בטח שיש. נכון, באופן קיצוני, בשואה, היו כאן שעברו. זהו, נשרף, באושוויץ. הוא לא באים ואומרים שהוא לקח את ידו של הקצין אס-אס ורוצץ גולגלתו של תינוק יהודי. זה הבחירה של הרשעות. על הרשע, לא על הרשע, הרשע. הרב, כשהרב כותב את טבעיותם של החיים, מה מתכוון? זאת אומרת, בכיוון של שיבה לעצמיות או בכיוון של טבע? לא, זה המשפט הבא, חכה. כלומר, אנחנו מבינים שבחיים יש דבר כזה, תנועה אל, דהיינו התקדמות, השתפרות, התפתחות, ובחיים גם יש נפילות. נפילות הם הביטוי של הצד החומרי שלנו. אם אדם אומר, אני לא מוכן, אני מתכחש לעובדה הזאת שיש צד חומרי בתוכי, אז בעצם הוא בא ואומר, אני לא מוכן יותר, כאילו אני לא מוכן להכיר בצד הזה, ועם אלה אני לא רוצה, כי אני לא רוצה לפעול יותר אל החטא. ככל שאדם מאפשר לצד החומרי להיות נחלתו, הוא פחות, הוא יותר נופל אל החטא. למשל, מה אומרים החרדים, למה לא ללכת לצבא? הצבא זה פיתוי גדול לצד החומרי של האדם. למה לא נחשוף יהודי אל, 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 אל החיים השלמים, אל כל החיים, אלא נשמור אותו ככה במבט מאוד מאוד צער? כי אם אנחנו נחשוף אותו אל הכל, אז הוא עלול ליפול, אז מה נעשה לו? נצמצם אותו, נגיד לו שהעולם הוא שתי מעלות. נגיד לו שצבא זה מחוץ לתחום, אז הוא בשבילו, יש לו מין מערכת חיים כזאת שהיא מאוד משונה. היא מאוד קדושה, כי הוא לא צריך להתעסק עם חומר, אבל היא מאוד לא טבעית, מאוד לא בריאה, או לא בלי להגיד בריאה, אבל היא מאוד לא טבעית. למה? כי אתה מתכחש למשהו מאוד מאוד משמעותי בחיים שלנו. כלומר, אבל זה השלמות של האדם, לא? כל היום ללמוד תורה. אפילו ברור שהיה עדיף שלא יהיה לנו צבא ולא נצטרך לעשות כלום, אלא רק לשבת וללמוד תורה כל היום. אתה יודע מי אומר שמה שעדיף זה יהיה, מה שעדיף פעם יהיה עכשיו, הקלאסי שאני מכיר היום שאומר מה שעדיף פעם אני רוצה שהוא יהיה כבר עכשיו, זה נשיא מדינת ישראל החדש שמעון פרס. אומר, חזון נביאי ישראל של השלום העולמי והזה, הוא לא יהיה פעם, הוא עכשיו. אתה יודע מה המשמעות של זה?
מרכז פרס לשלום, כשיש לך חמאס שהוריד בך ויש לך כאלה, כבר יש מרכז פרס לשלום, כבר יש תוכניות עם הערבים, עם הזה, כל מיני דמיונות שבאים ואומרים, אני לא רואה את המציאות כפי שהיא, אלא אני חי איזשהו דמיון עתידי. זה רשעות לחיות את הדמיון העתידי הזה על פני ההווה ולהתעלם מההווה. להגיד היום שרק לימוד תורה זה מה שצריך היום, זה פשוט עוול לעם ישראל. עוול לעם ישראל. במיוחד שבפועל זה גם לא נעשה. לא משנה, לא משנה. להגיד שלתורה, אני לא חס ושלום, לא באתי ואמרתי שלתורה אין מקום. לתורה יש המון מקום, אבל להגיד שתורה היום, אנחנו נשב, ואנחנו בעצם עכשיו נדחף את המציאות על העתיד שלה. העתיד שלה היא שכולן, נכון, העתיד שלה, כשכל העמים יכירו, וכל אחד יבוא, ויבין מה זה עם ישראל, ויגיעו, וירצו ללמוד מהתורה שלנו, ויחזרו, ויהיו מלאי הכרה, ומלאי הערכה, ומלאי הרצה. בסדר, אז אתה לא תצטרך, גם אז, בימי שלמה, גם אז היה צבא. בניהו בן יהוידע היה הרמטכ"ל שלו, היה גם אז צבא. אז יכול להיות שזה יהיה אחרת, זה, אבל למה לא להגיד היום? היום זה פשוט להגיד, אני אונס את המציאות למקום שהיא לא נמצאת בו, ואני עושה מהמציאות, במקום לה, וזה בדיוק העניין, אני כל כך רוצה לחיות את החיים העליונים ההם, שאת מה שיש היום אני הופך ללא טבעי. אני חושב הרב אומר שמה שהם תמיד אומרים שאנחנו דוחקים את הקץ, זה כאילו בעצם הרב אומר שהם בעצם דוחקים את הקץ? זה באופן פרדוקסלי נכון מאוד מה שאתה אומר, כן. הם כאילו מתעלמים, הם מתעלמים מההתחדשות, מהמציאות ומנתינת הכלים הנכונים למציאות הזאת. יש, אני רוצה לחזור נקודה שאמרת שאנחנו מסתכלים בשתי מעלות, זאת אומרת, ואנחנו מסתכלים בצורת פרספקטיבה יותר רחבה. שבאים, אנחנו הרבה פעמים רבנים בציבור הדתי ואומרים שאנחנו צריכים להסתכל על החיים בפרספקטיבה רחבה יותר, לפתח את רוחב דעה, לראות את הדברים, כל להגיש לפה וזה, אז הרבה מהישיבות, זאת אומרת, זה הרבנים של הציבור שלנו, הם צריכים נגדם, זאת אומרת, ואיפה זה מגיע לפעמים ל... אז לא, זה בדיוק, עכשיו אתה אומר עוד משהו שגם הוא מאוד חשוב, כלומר, אתם מבינים ש... השאלה היא אם אתה עכשיו בא, כמה אתה מרחיב את היריעה הזאת, זה בדיוק השאלה, כמה אתה מרחיב, אתה אומר, שמע, זה לא טבעי להיפגש עם שתי מעלות מהחיים, צריך להיפגש עם החיים, אז עם מה תיפגש? אם תיפגש עם כל החיים, תטעה מכל החיים, בכל דבר בחיים תוציא ממנו ניצוצות של קודש, גם מהטומאה תוציא ניצוצות של קודש, הרי זה אי אפשר לחיות ככה. אז מה הפירוש המושג הזה של טבעיות של החיים? זאת שאלה, אבל צריך לתת לה מענה. אבל כאן מה שכתוב זה שצריך לדעת שאי אפשר להתעלם מזה שבחיים יש את הצד הטבעי שהוא עלול לחטא. אם אנחנו לא היינו שולחים את בנינו לצבא, כנראה שהיה לנו פחות בטלשים בעולם. נכון? אז האם בגלל זה... זה עוול לשלוח את בנינו לצבא? לא, צריך להכין אותם יותר טוב לקראת פתיחת האונה הזאת של החיים. אבל האם אני לא מבין שהצבא זה מקום שיש בו צד מסוים שהוא עלול בו יותר לחטא מאשר הישיבה? בטח שאני מבין את זה. אבל זה בטבעיות החיים הישראליים של היום, זה מחויב המציאות, כי האויב שלך רוצה לחסל אותך. הרבה ימים ישבו בנות עכשיו בכל החילות? לא, ודאי שלא. אין גבול יעני שמתי שהוא יגמר? אני גם אלכם פה חזיר, איפה הגבול יעני? לא, קודם כל אמרתי על הדבר הקודם שוודאי שלא. מה, יש עכשיו איזה גבול יעני? הגבול הוא תורה. זה ברור. אבל... אבל הגבול הוא גבול מאוד רחוק, מה זה, מה פירוש תורה, מה, אם אתה נמצא, אם אתה בפועל נמצא במקום שבו לא אוכלים כשר, אז אתה תשבור את הכלים? מצד אחד, לא. מצד שני, תאכל לא כשר? גם לא. מה תעשה? אל תאכל. אני בטייסת שלי לא אכלתי 20 שנה. לא שנה ולא שנתיים. 20 שנה לא אכלתי.
עושים אוכלים כל היום מנות חמות? עושים דברים מאוד לא פשוטים היו עושים. לקח זמן. אני אומר, זה בדיוק הסכנה, אתה בא ואומר, תשמעו, מה לעשות? זה הטבע, זה המציאות, ככה כולם, אז אני איתם. ואז אתה נופל. הצד השני הוא להגיד, זה לא טוב, כלומר, למרות שזה הטבע, למרות שזה מה שזה, זה לא טוב, אז אני מנתק מגע עם זה. ואז אתה נשאר חלקי מאוד בתארת הקודש, אבל לא חי את טבעיות החיים הישראלית בצורה נכונה. והמינון של זה, אתה צודק מאוד בהערתך, המינון של זה הוא צריך להיות מאוד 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 זהיר. אף שלא מה יותר עדיף, לחיות בצורה קדושה או לא לחיות בטבעיות חיים? יפה מאוד. אז אי אפשר, לא לחיות, אי אפשר לחיות בטבעיות לאורך זמן. אני אומר לך שלא יכול להיות. לא, יכול להיות שהחרדיות היא כבר עכשיו קוראים בתוכה תהליכים שמחזירים אותם אל החיים. אבל לא יכול להיות דבר כזה שזה יחזיק מעמד בין, כמשהו מנותק. זה הנס שחיינו ככה בגלות. המצד שני, אתה יכול לבוא להגיד, אבל אתה רואה שרבה דתיים נכנסים לצורה ונצורים חיי לקלאשים. אז נכין אותם, אז נכין אותם לזה. נכין אותם אל טבעיות החיים. אתה צודק? צריך להכין אותם. אם אתה לא מצליח לכן אותם אל טבעיות החיים. אז אתה לא הולך לסכן אותם. זה אתה צודק. אם אני לא צריך להכין אותם, אני צריך לשמור עליהם. שילכו על נחל החרדי, שילכו לזה. אתה צודק, אם אי אפשר לשמור. זה צד של שמירה עליהם, גם... זה צד של שמירה על מי שלא... ודאי, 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 ודאי. אני לא אומר, נזרוק אותם אל טבעיות החיים, והיא תפעל בהם מה שהיא תפעל. ודאי שאנחנו צריכים לעשות את זה בזהירות גדולה. אבל לא בגלל זה אנחנו בורחים מהמפגש הזה. ואמרתי עוד פעם, לא להבין מדבריי שכל דבר שקשור אל טבעיות החיים אנחנו שייכים אליו. טבעיות החיים היום היא שבנים ובנות הולכים יחד לחוף הים ונהנים להם יחד בחוף בשחייה מעורבת. טבעיות החיים, אז מה? אמרתי, תורה ודאי אומרת את הגבולות. והיא אומרת את הגבולות. ואנחנו לא זזים מהגבולות האלה. אבל אני חושב שרוב החבר'ה לא יאכלו שם. אני בטוח שאין אחד שאני מכיר מהתלמידים שיוכל. לא מכיר אחד כזה. כן? מה הבעיה? אתה לא יכול לאכול לחם? אני לא מבין אותך, מה הבעיה? אני לא מדבר דווקא על לאכול, אני מדבר על... אז אנחנו כנראה שונים ביחס שלנו אל הבסיסי, אל העוצמה שיש בכל אחד. אני אומר, אני, נקודת המוצא שלי אומרת ככה, אם הקדוש ברוך הוא שם לנו מצב כזה, הוא לא שם אותנו במצב שדביר דיבר עליו, של החזון. הוא, עכשיו אנחנו נמצאים בדור שבו אנחנו צריכים לחיות את החיים המורכבים האלה, אז הוא שם נשמות כאלה שמסוגלות להתמודד עם זה. עכשיו רק צריך להכין אותם לזה. זה נקודת המוצא אצלי. ואז המצאה לא אומרת, וואי, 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 עכשיו צריך מאיפה נביא דבר, מה אנחנו מביאים את זה? זה קודם כל הוא שם את זה. הוא גרם לזה והוא מביא את הנשמות שמסוגלות לתקן את זה. אז צריך להכין אותם לזה. בסדר, אז זה הבעיה, אז אותם. עכשיו זריז. שלמותם של החיים היא דווקא עם המשך התגלותם על פי טבעם העצמי. וכיוון שהטבע מצד עצמו אינו בעל הסתכלות והבחנה, הרי החטא מוכרח. זאת הבעיה. הבעיה היא שבמציאות, כשאתה נפגש עם המציאות, אז אתה... אז במציאות יש חטא. ואין אדם צדיק בארץ אשר טוב ולא יחטא. מה הדרך שלי להתמודד עם זה? להגיד, אני מתנזר מהמציאות, אני מתנזר מהחיים, אני מנתק מגע, אני חי לי בבועות, לא נפגש עם כלום. ביטול עצם טבעיותם של החיים כדי שיהיה אדם בלתי חוטא. תשמעו את המילים הבאות, זהו החטא היותר גדול. שומעים כמה זה חריף? כי זה כאילו, זה מין בומרנג שלאט לאט משפיע, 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 שבסוף בן אדם אומר, מה? נפלתי על הראש, אני אחיה בצורה כל כך לא טבעית החיים שלי. זה הרי מה שקרה לכל, זה מה שקרה בתנועת ההשכלה לפני 300 שנה, 200 שנה. זה מה שקרה בדיוק. שאמרו, מה? ככה נחיה חיים יהודיים מנותקים לגמרי מכל מה שקורה מסביב? מה פתאום? ואז אמרו, נעשה מהפכה ונחיה חיים חילוניים לחלוטין, ואז התחילה הכפירה הנוראית. בא רש"ר הירש ואמר, אנחנו ניתן מענה שיפתור גם את זה וגם את זה. תורה עם דרך ארץ,
ישיבות תיכוניות, כל בית מדרש רבנים, כל מיני מעגלים כאלה שבאו ואמרו, חיי החולין לא סותרים את חיי הקודש. זה בדיוק החיבור הזה שאנחנו היום אצלנו כל כך שגרתיים. זה היה לפני 200 שנה, 200 שנה, זה המהפכה בעם ישראל. כי הם אמרו, רק קודש, רק קודש, או כלום. החרדיות ממשיכה את זה, ועכשיו יש בזה המון פקיעים עכשיו. זהו עצמו החטא היותר גדול. על כן התשובה מתקנת את הקלקול ומחזירה את העולם ואת החיים למקורו דווקא בגילוי יסוד עצמיותם העליון. התפקיד שלנו הוא לא לבוא אל ה... הוא לא להתאבד על הטבעיות של החיים. התפקיד שלנו הוא לבוא עם הקודש, לבוא עם הקודש אל טבעיות החיים ולחיות בתוך קדושה את הטבעיות הזאת. עד איפה? עד איפה שאנחנו מסוגלים. לעשות הערכת מצב תורנית, עד איפה אנחנו מסוגלים, ולשם להגיע. אני אומר לכם עוד פעם, לטומאה אי אפשר להגיע, לחול אפשר להגיע. האם בגלל זה כל אחד כאן צריך עכשיו ללכת לגור בשיכון בבלי בתל אביב? ודאי וודאי שלא. כי שם אתה תלך, תגור, תלך ותגור, שתגור שם לבד, אז התל אביביות תכבוש אותך. ללכת להקים גרעין תורני שיהיה במקום כזה, זה רעיון יפה מאוד. זה רעיון ששומר אותך מצד אחד ומאפשר לך לחיות את טבעיות החיים. ועוד כל מיני רעיונות כאלה. כל דבר צריך לנתח אותו. לנתח אותו ולהגדיר את היכולת שלה ואת הכוחות שלנו שהקודש וטבעיות החיים יחיו ביחד ויצליחו להפרות אחד השני ולא להחליש את זה. טוב, בוקר טוב. זה נקרא אלוקים חיים. זה ביטוי מהזוהר. זה נקרא אלוקים חיים. יש אלוקים ויש אלוקים חיים. מה זה אלוקים? מה אלוקים זה לא חי. יש אלוקים חיים, אלוקים שהוא לא קשור רק אל הכביכול, אל הקודש, אלא קשור אל כל חיוניות החיים. לא מבטל שום דבר מחיוניות החיים. זה מאוד קשה, מאוד מאוד בזהירות. אמרתי, הרבה הרבה נפילות היו לנו על זה לעם ישראל בדרך ולציבור שלנו בשנים האלה. זה לא אומר שהדרך שלנו לא נכונה. זה אומר שהמינון לא נכון, ההכנות לא מספיק נכונות לפעמים. אנחנו שולחים חבר'ה אלה, מסתערים על היד בלי שיהיה להם כלים נכונים לזה.